רבותיי, במשך דורות עולם, כולם רואים שהתורה היא נר, התורה היא אור והמצוות הם נר, וכל מי שהולך בדרכי התורה מושלם, הוא מגיע לשלמות, לפחות הוא הולך בדרך השלמות. וכולם רואים, רבותיים, גם כאן, בארץ הקודש, כאן, יהודים שמסכנים התייבנו ועזבו את דרך התורה. וכמו שאתם יודעים שיוון כותבים יוד קטנה, וו אחת גדולה, ואחר כך זה נון ארוכה. אתה לאט לאט תכנס לתוך האדמה. זה בזה יוון. טק, טק, טק. כנס פנימה. זה מתחיל בתאוות קטנות ויותר, וזה נתקע בתוך האדמה. זה לא נגמר. אין לזה סוף. לשקר אין סוף. אמת יש אחת. שקר זה, מה זה? זה כיסא, זה שולחן, זה קרית. אני יכול להגיד על זה 7 מיליון דברים שזה לא. אבל אמת יש רק אחת. מיקרופון, נגמר. אין יותר. אמת? זה בזה זה נגמר. שקר, רבותיי, זה חושך על פני תאום. בחושך יש, זה השקר הכי גדול. מה זה? עמוד. איש. השקר של החושך? אני יכול ללכת בדרך להתקל בעמוד, אומר המסיעת ישרים, ולחשוב שזה בן אדם. להתקל באדם, לחשוב שזה עמוד. כי החושך זה שקר. יוון החשיכה עיניים של ישראל בתורה. לא מהתורה, בתורה. הם אמרו שהתורה חס ושלום זה חושך. הם לקחו את האמת וכביכול רצו עושים אותה לשקר. כתבו לכם על קרן השור שלכם חלק באלוהי ישראל. מה יש להם מקרן השור? לא, מילדות שמניקים את הילד שהיה בזמנם לא היה בקבוק, אז בקרן הזאת של השור שהוא יונק מכינקות, תכתבו על קרן השור שלכם חלק באלוהי ישראל. אבל אם פעם אמרתי שזה קצת יותר מורכב, נראה לי. כי קרן השור זה רומז ליוסף שהוא היה בחור שורו הדר לו, ויוסף הראה לכולם אמונה. אני יכול להיות בכלא המצרי, אני יכול להיות נעלם מעיני אבי ואמי, מכל העולם, אבל מעיניו של הקדוש ברוך הוא אני אף פעם לא נעלם. אני יכול להיות בכלא המצרי שכוח כל. אין לי סיכוי לצאת משם לכאורה בסברה הגיונית. ואני יכול לעלות מן הכלא ויריצו מן הבור ולהגיע עד למלך. וכשהוא יגיד לי אתה פותר חלומות ואני אגיד לו אני לא יודע כלום, ועדיין כולם יגידו זהו, הוא גמר על עצמו. הוא גזר על עצמו גזר דין מוות, עכשיו שהוא אמר שהוא לא. ומה כן באמת? אחרי הודיע אלוהים אותך את כל זאת, אין נבון וחכם כמוך, אתה תהיה על ביתי ועל פיך אישה כל עמי. מעבר חד מטורף, שהחרטומים מסתכלים אחד לשני אומרים, המלך ישתגע. כי אין היגיון. כי מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא רבותיי, אין היגיונות, הכל בלבולי מוח. אנשים חושבים, אני אעשה חשבון, אני אעשה ככה, נגד התורה אני ארוויח, אתה רק תפסיד. תעשה כמו שההלכה אומרת, אפילו שזה נראה לך הכי תפסיד, אתה רק תרוויח. כי זה אמת. היי, זה לא נראה לך? העדשות שלך מלוכלכות, אח שלי. העדשות שלך בעיניים מלוכלכות, אתה לא רואה טוב. חכמי ישראל היו עיני העדיים, היו רואים למרחוק עיניים צופיות. יעקב אבינו עקב, הוא מסתכל על הסוף. הוא יודע מה הולך להיות. הוא עושה חשבון 700 צעדים קדימה.